שלנו, איתנו מאיר רובין, מנכ"ל פורום קהלת, שלום לך. שלום מאיר. בוקר אור, שרון, בוקר טוב. אז קודם כל, נחמיא לך ארנון בן דוד, אלה הדברים שהוא אמר לכם. הוא קהלת שמשתלם את המשרד האוצר. אם הוא משתלם, זה צריך לנוצע את כל התוכנית דיברתי עליה היום. כל אחד בגזרה שלו, כל אחד במחשבות שלו, בתוך המקום עבודה שלו. כן. ברגע שתתחיל מלחמה. כן, טוב. אז הוא אומר שהשתלטתם על משרד האוצר, זאת אומרת שאתם הולכים להיות הכוח. ארנון בר דוד, גם הוא אומר, צריך לצאת למלחמה מול פורום קהלת. אז קודם כל זה מאוד, מאוד מרגש שארגון שקיים 100 שנה נלחץ בגלל הרעיונות שלך. חשוב לשים לב שלפורום קהלת אין לא רק לא חרב, לא ארנק, לא סמכות משפטית. יש לנו רק את הרעיונות שלנו. אם הם משכנעים, אז מקשיבים לנו. ואם הם פחות, אז פחות. כמובן שלאנשים יש גם את עולם הערכים שלהם, אבל אני מניח שכבר דיברתם על זה, ששר האוצר נכנס, הוא אדם מאוד ערכי. והערכים שלו כוללים חירות, וההסתדרות במדינת ישראל, ארגון שמאוגד עוד באגודה עותמנית, קיים בערך 100 שנה ולא שינה את השיטות שלו הרבה, זה ארגון כוחני מאוד. ההסתדרות ארגון, לא יודע אם אתם יודעים, אבל פיזור השביטה הכי אגרסיבי בתולדות מדינת ישראל היה ליל הכלבים, שבו ההסתדרות פיזרה שביטה של עובדי מפעל סולטם שהיה בבעלות שלה. היא הייתה שם הבעלים, לא ארגון העובדים. והיא פיזרה אותם עם מאבטחים וכלבי תקיפה. טוב, מאיר, אני חושב שנוותר רגע על שיעור היסטוריה ברשותך, אבל פשוט אתה אומר סמוטריץ' הוא בעצם פוליטיקאי מאוד אידיאולוגי, תומך בחירות וכו', אבל אנחנו רואים שיש לו כוונות אולי לבצע איזושהי תוכנית מאוד סוציאלית, נקודות זיכוי, נכון, במס הכנסה שלילי, וגם סוג של פונה גם למגזר החרדי. מה אתה חושב בעצם על הרפורמה הזאת, שעל פניו היא נתפסת כרפורמה שלא בדיוק עולה בקנה אחד עם הנאו-ליברליות אולי שהוא החזיק באח לפני שבוע בלבד? אתה עושה סדר. קודם כל, ההחלטות לגבי המיסוי של חד פעמי וסוכר, הן הוכנסו להסכמים הקואליציוניים, זה סעיפים מחייבים. ההסכמים הקואליציוניים הם חבילה שלמה. כן, אבל זו החלטה נכונה או פופוליסטית בעיניך? אני חושב שאני יכול להבין למה הציבור החרדי, שהחלטה מסוימת הוצגה כאילו היא מיועדת לחנך אותו, פועל לבטל אותה בלי קשר לשאלה אם היא טובה או לא טובה, זה כבר קרה בעבר. אבל אני אשאלת אותך כמי שמומחה, כמומחה. עניינית, אני מעדיף לראות מס על סוכר מאשר מס על הכנסה. זאת אומרת, אם המדינה צריכה להכניס מיליארד שקל, והיא יכולה להגדיל את מיסי ההכנסה או להטיל מס על סוכר, אני מעדיף שתטיל מס על סוכר. כלומר, כבר ביום אור הראשון בתפקיד עוד לא השתלטתם על סמוטריץ'. זה באמת בידור. אין אדם שמכיר את שר האוצר הנכנס שיחשוב שמישהו יכול להשתלט עליו. זה באמת מצחיק, באמת, זה מגוחך בעיניי. אז נניח, זו הייתה טעות, היית מעדיף, כן. זו הייתה טעות לבטל את המיסוי. אנחנו באמת מדברים על אדם שהוא גם חריף מאוד וגם אידיאולוגי מאוד, אף אחד לא יכול להשתלט עליו. לכל היותר, אתה יכול לשכנע אותו בתבונה של צעד כזה או אחר. עכשיו, לגבי את המס על חד פעמי לסוכר, אמרנו, זה פשוט הסכמים קואליציוניים, תשאלו את מי שהכניס את הסעיפים להסכמים קואליציוניים, לא את שר האוצר, למה הוא מיישם את זה. לגבי נקודות זיכוי ומס הכנסה שלילי, שימו לב שיש מאפיין משותף לשני הדברים האלה, והוא שמקבלים אותם רק אנשים עובדים, וככל שהם עובדים יותר, הם מקבלים יותר. הרי מס הכנסה לא משלמים, עד הכנסה די משמעותית בישראל, דרך חצי מהעובדים בישראל לא משלמים מס הכנסה בכלל, ולכן נקודות זיכוי לא משפיעות עליהם. אתה צריך לעבוד הרבה וקשה כדי לקבל הטבה מנקודות זיכוי, ולגבי מס הכנסה שלילי הוא מחליף קצבאות למעשה. והוא מחליף אותן באופן שמי שעובד מקבל ומי שלא עובד לא מקבל. ולכן יש סיבה למה בהנחה שדרושה השקעה מסוימת בעידוד של אוכלוסיות שמכניסות שהכנסתם יחסית נמוכה, עדיף לפעול באמצעות מס הכנסה שלילי ולא באמצעות קצבאות. נכון. כן. לגבי גל ההתייקרויות, אתמול שוחחנו עם כלכלן שאמר לנו מצד אחד יש למדינה אינטרס לרסן צריכה פרטית כדי למתן את האינפלציה. אז גל ההתייקרויות הזה במובן מסוים מרסן צריכה, ואולי הוא משרת את הורדת יעד הורדת האינפלציה. אבל מהצד השני, קשה לאזרחים והיו הבטחות בחירות. איך היית נוהג בתהליך כזה? מה ההמלצה שלך לשר האוצר? קודם כל, המושג של ריסון צריכה הוא מושג שצריך לעבור מהעולם. זה פעם היה מחסור במוצרים כאלה ואחרים. ולכן, בגלל המחסור, המחיר שלהם עלה מאוד, ואז... נקרא לזה ויסות צריכה על ידי העלאת ריבית, שיטות שונות, התערבות.
העלאת ריבית בעצם המדינה, בנק ישראל הוא מגיב מפרות כאלה ואחרות, אבל זה לא קשור למשרדי הציבור, הבנק הוא עצמאי, אם תרצו לדבר על המדיניות המוניטרית של בנק ישראל, עדיף לכם לראיין את דוקטור מיכאל שראל. ברמת התפיסה, כרגע, מרגע שמתחילים המחירים במשק לעלות במהירות, מה שמדינת ישראל יכולה לעשות למזלה, זה יש לנו חגורת ביטחון מאוד עבה של הגזמות פראיות מהעבר. לדוגמה, כשמחיר החשמל התחיל לעלות, הסתכלה מדינת ישראל ואמרה, אני הטלתי מס בלו של 115 שקלים לטון פחם, אני אוריד את הבלו הזה באופן זמני לשקל לטון פחם, והנה מחיר החשמל יעלה הרבה פחות מהר. עכשיו, מדינת ישראל למזלה, יש לה חגורת שומן עבה מאוד של רגולציות וביוקרטיות וחסמי יבוא מופרכים, וכשאנחנו נסיר את החגורה הזאת, פתאום יהיה לנו קל, והמחירים ייראו הרבה יותר נוחים ונעימים. יש שפע, מי שהולך עכשיו באירופה או בארצות הברית, ימצא שלל מוצרים שבארץ עולים בערך פי 2 או 3 ממה שהם עולים שם. אנחנו, קודם כל, אנחנו יכולים לרדת, להוריד מחירים בצורה דרמטית, אפילו בתקופה שבה הם עולים בכל העולם, פשוט כי יוקר המחיה כאן הוא הרבה יותר גבוה במקומות אחרים, מסיבות שהן לא ענייניות. אתה היית ממליץ לפעול להורדת המחירים במקומות שהמדינה יכולה, אם זה הבלו ואם זה מע"מ ודברים מהסוג הזה. לא מע"מ, אלא פשוט להסביר את חסמי היבוא. היום, כשאדם מביא היום מכולה מחול, יבואן מביא מכולה מחול, הוא צריך לשלם למכון התקנים סכומים מופרכים על כל, נגיד, כן, אז כבר הרפורמה בתקינה זה דבר שמדברים עליו הרבה. זה כבר יצא לדרך, הסיפור הזה של התקינה, גם בממשלה הנוכחית. לא. שר הבריאות היוצא, ניצן הורוביץ, ביומו האחרון בתפקיד, השתמש באיזשהו סעיף שמיועד לעצור בשעת חירום כניסה של תמרוק מסוכן, שברגע האחרון שמו לב שהוא מסוכן, וחסם באמצעות הצו הזה את כל רפורמת התמרוקים לכמה חודשים. כן, אבל מאיר, אתה מבין שמדובר אולי בפרוטות, אם אנחנו מסתכלים על התוכניות, ואנחנו מסתכלים על השותפות החרדיות בקואליציה, ואנחנו מבינים שניתנו באמת סכומי עתק לשירותי דת, למשל. לצורך העניין, דברים שבאמת, מי כמוך יודע, כן, לא בדיוק תורמים למשק הישראלי ולא מקפיצים אותו למעלה. וזה דברים שבין היתר, גם אני מניח ששר האוצר יהיה חתום עליהם בעברת התקציבים. קודם כל, שוב, הסכמים קואליציוניים הם עסקת חבילה. במסגרת עסקת החבילה הזו, אתה מוותר על חלק מהדברים שחשובים לך והיית מעדיף לא לעשות. כן, אבל מאיר, בעסקת החבילה הזאת אנחנו רואים באמת שכשאתה מדבר למשל על שינוי תקינה ועל מחולות, זה בכלל בטל ב-60 לעומת הסכומים הכל כך גבוהים האלה שניתנים ל... לא נכון. הפוך. יש, תחשוב, השווי של השוק בעצם בישראל, אם אתה מסתכל על כלל המוצרים שנמצאים בחנות ועל בעצם על מה אתה מוציא את הכסף שלך, שירותי הדעת, אז נגיד אם הוסיפו שם, לא יודע, מיליארד שקל, אז זה יצא 1,000 שקל לאדם. כן, אבל זה לא רק זה, הרי ברור לך ולכולנו בעצם שזה עניין של בעיה מבנית בשוק העבודה הישראלי, וכל עוד לא באים לטפל בבעיה הזאת, אז כנראה שהמצב ימשיך להידרדר, כולל יוקר המחיה. אל תיתן לפופוליזם לבלבל אותך. Okay. זה נכון שהוציאו בהסכמים הקואליציוניים כל מיני סכומים לנישות שהן לא תורמות לצמיחה בלשון המעטה, אוקיי? וחלקן לא מעניינות את רובו המכריע של הציבור. אבל אל תיתן למספרים האלה לבלבל אותך. שוב, אם אתה מוסיף לשירותי דת מיליארד שקל, זה בסך הכל 100 שקל לנפש לשנה. כשאתה חוסם יבוא, זה הרבה יותר מזה כחודש. אבל בוא נדבר על הבטחת בחירות שכן נכללה, שהייתה משמעותית לא ברור, גם המקור התקציבי וגם אם זה בכלל יקרה, חינוך חינם 0-3. אז יש לנו על זה מחקרים מפה ועד להודעה חדשה, שמראים שהחינוך הזה הוא לא חינוך, כי בגילאים האלו התועלות של מסגרת מחוץ לבית, הן בכלל הצליחו לראות אותן רק אצל משפחות עניות עד כדי כך, שההורים לא מסוגלים לספר לילדים סיפורים, לספור איתם מספרים, לקחת אותם... לא, זה לא זה, זה בייביסיטר, זה בייביסיטר. דבר שני... לא, אבל הילדים יוצאים, השאלה מי משלם את זה. לא נכון. זה לא ויכוח חינוכי, מ-0-3. יש היום שיווי משקל מסוים שבו עשרות אחוזים מהילדים 0-3 נמצאים במסגרות. בעיקר במשפחות שבהן שני ההורים עובדים. עכשיו, ברגע שאתה מציע משהו בחינם, הביקוש אליו עולה בצורה דרמטית, כי הוא חינם. ואז גם אנשים שאינם עובדים ישלחו את הילדים למסגרות, כי זה חינם. עכשיו, כבר היום חסרות סייעות לדוגמה.
אני, הילדים שלי בדן בירושלים, יש לי ילד בדן בירושלים, שפתאום מודיעים לנו באחת בצהריים, תבואו לאסוף את הילדים בשתיים, כי אין סייעות. אין, פשוט אין. אין אף אחד שמוכן לבוא ולעבוד במה שהמדינה מציעה. עכשיו, אם אתה הולך על הדבר הזה שיש לך היום מחסור בכוח אדם, חסרות אלפי סייעות במערכת החינוך, אם אתה הולך על זה להוסיף עוד מסגרות שבעצם הן בחינם, ולכן הביקוש אליהן יהיה עצום, לא יהיה לך את האנשים האלה, הם פשוט לא קיימים. כלומר, אתה אומר, ההבטחה הזו לא ישימה, וגם לא טובה בעיניך, אבל גם לא ישימה. לא ישימה ולא טובה, ואני בטוח שיש הרבה חלופות מועילות שיגרמו הרבה פחות נזק, בין היתר, לדוגמה, להגדיל את הסבסוד למשפחתונים, להורים עובדים, ובמקביל להעלות את השכר של הצוותים כדי שהאיכות לא תרד עד התחתית. כבר היום יש סייעות לדוגמה שלא מדברות עברית. זה, תחשבי על ילד בין 3 או 4 שצריך להסביר לסייעת שלא מדברת עברית שחבר שלו נתקע לו הראש בסורגים. טוב, אתם נגד, אנחנו יודעים. טוב, מאיר רובין, תודה רבה, מנכ"ל פורום קהלת. תודה רבה גם לכם, ואני מאחל לשר האוצר, אני חושב סליחה לכל הממשלה, שיעשו רק טוב. לא כל דבר בהסכם קואליציוניים חייבים ליישם, כמובן בהסכמה. אני בטוחה שזה מה שיקרה בסוף. תודה רבה לך. בוקר טוב לכם ולמאזינים. הפסקה, מיד חוזרים.